והנה עוד, יש גורם לפריצות והוא הגאווה, שמתפארים ביופי המלבושים והתכשיטים ומתגאים בהם, והמושרשות במידה זו, לובשות הבגדים החשובים ביותר כל יום, תמיד לפי המודה החדשה, והם מתוקנים באופן שהכל יפליאו אותם, ותמיד מדברות מזה ומשתפחות ומתפארות ועומדות על יד המראה שעות רצופות בלי גוזמה, ומדקדקות כחוט השערה, וכל אחד משתדלת בכל עוז להקדים את חברתה, ולהמציא אופנה חדשה אשר כמוה לא נהייתה, ואין לשום אחד כמוהו, ואם נראה גם על אחרים אופנה זו, כבר נפסל, ושוב אין בו הנאה, וכל הטרחה לריק הייתה. ומלבוש של שמחה זו פסול לשמחה אחרת, כי אי אפשר להתפאר בזה כל כך, כי כבר ראו זאת פעם אחת, והרי רוצים שכמוה עדיין לא נראה. ואפילו בלא שמחה חדשה, אין זוכה הבגד לעריכת ימים, כי כבר נמאס וצריך להחליפו. וכיוון שנדחה שוב, אין חוזר ונראה, וגם מוכרחים לקנות או לעשות המלבושים אצל המומחה היותר גדול ובמחיר היותר גדול, להראות לכולם שהיא אינה מן הזולות, אלא מן העשירות המכובדות ביותר, בין אם זה אמת בין אם לא. וידוע מקור מוצא המודה מהו, שיושבים קבוצת שפלים, ממציאי המודה, וחושבים איך לחדש את גירוי היצר, וכל מודה היא המצאה חדשה איך לגרות היצר הרע ולהרבות הזוהמה, כי הישן נמאס כדרכן של התאוות, ועולם ומלואו נמשכים ורצים אחריהם, ומתגאים ומתפארים בשפלות המנובלים האלה, וזהו כבודן, אוי לאותה בושה. ואלה השפלים בעצמם ממציאים גם את המודה בסידור הדירה והרהיטים ותבניתם, ואיך יהיה סיוד וציור הבית והבילונות והכלים, הכל נשפט אצלם לפי הרגש הזימה, כידוע ליודעים, וכמה מגונה הוא לעשות כמעשיהם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.